ברוכים הבאים לכולם, וובינר משאבי קרקע, ניטור השקיה דישון ומליחות, שאנחנו עושים ביחד עם מיכל קנות, אגרונומית מיכל קנות. היי דו. היי מיכל. כיום חקלאית ממושב כחל, עד לא מזמן אגרונומית שטח של המון שנים של דשן גת. והוובינר הזה אנחנו עושים אותו ביחד עם מיכל, בגלל שאני הכרתי את הכלי הזה של משאבים דרך דשן גת. בעצם דשן גת זה חברת שנים שנותנת איזשהו שירות לחקלאים שעובדים איתה, שירות משאבים, ואני עבדתי עם חקלאי שעובד איתם, אז הכרתי את זה בפני בערך, אבל ממש הבנתי את החשיבות. וכמה שנים אני מנסה ככה לדחוף את זה ולהכניס את זה לחקלאים שאני עובד איתם, לא תמיד בהצלחה. וככל שעובר הזמן ואני לומד יותר על הכלי הזה, אז אני מבין שזה פשוט משהו שחייבים לעבוד איתו. זה כלי מאוד מאוד חזק. טוב, בוא נתחיל את המצגת ונדבר למה הוא כלי מאוד מאוד חזק. הוא עוזר לנו בניטור, וניטור, שכתוב פה ניטור, הכוונה ניטור שעוזר לנו לעשות החלטות. אני בכלל, תמיד אומרים שאנחנו לא רוצים מידע שלא עוזר לנו לעשות החלטות. אנחנו רק רוצים מידע שעוזר לנו לעשות החלטות. והמידע הזה עוזר לנו מאוד לעשות החלטות, בהקשר של השקיה, דישון והמלאכה. המלאכה זה רעה חולה היום, לא בכל האזורים, אבל באחוזים מאוד מאוד גבוהים של האזורים שמגדלים בהם חקלאות בישראל. ואנחנו צריכים לנטר את זה. אנחנו צריכים לדעת מה קורה, כי הצמחים שלנו סובלים. ואם אנחנו לא מנטרים המלאכה, אז אנחנו יודעים שיש בעיה, אנחנו יודעים שצריך לעשות שטיפות, אבל איפשהו זה עובר לנו מתחת לרדאר, אנחנו עוסקים בדברים אחרים, ואנחנו בסוף מגיעים למחזות של המלאכה. הכלי הזה אין לו עלות. ברגע שקונים את המשאבים, הם לא יקרים, ואת המד מדידה של ה-EC והקיטים, העלות היא זניחה. וזה מדהים, כי זה אומר שאנחנו יכולים לעשות המון בדיקות, בלי לשלם. כי זה אומר שאנחנו, למשל, אחרי כל דבר שנגיד החלטנו לעשות שטיפה, כי ראינו במשאבים שצריך לעשות שטיפה, אז אנחנו יכולים לבדוק אם השטיפה עבדה או לא. וזה מדהים, כי יש לנו אפשרות למשוב ולעקומת למידה מאוד מהירה. כמו שאמרתי, נותן לנו עיניים להמלאכה, מאוד חשוב. מאפשר ניטור של תנאים אנאירוביים, בעיות ניקוז בקרקע. זה גם בעיה בחלק לא מבוטל מהאזורים, במיוחד באזורים בעיות ניטרון עם קרקע כבדה. יש לנו הרבה פעמים היווצרות של תנאים אנאירוביים בגלל השקיית יתר. אז העבודה עם המשאבים יכולה לעזור לנו לנטר את הדבר הזה. וזה מאוד מאוד חשוב, כי קרקע לא מנוקזת, אז מיד מרגישים את ההשפעה על הצמחים. הצמחים מאוד לא אוהבים קרקע לא מנוקזת. הכלי הזה נותן לנו כלי נוסף ועזרה מאוד מאוד משמעותית, כשאנחנו באים לנטר דישון יתר. אנחנו נסביר תכף בוובינר למה, אבל זה מאוד מאוד חשוב, כי זה עוזר לנו לשכנע ולחקלאים להשתכנע, כשיש דישון יתר ולהפחית דישון. אז זה אומר כלי מאוד חזק. כמובן, זה לא רשום פה, אבל חשוב להגיד שכל ניתוח או כל בדיקה שעושים לכלי הזה, והפירוש של התוצאות שמתקבלים, חייבת, כמו כל דבר, חייבת להתקשר להקשר של החלקה הספציפית. ואתם תכף בוובינר הזה, אנחנו נספר לכם על דוגמה, ונספר לכם את ההקשר, ותבינו שזה חייב להיות קשור לכל מה שעושים. הכלי הזה הוא כלי מאוד מאוד חזק. הוא מצריך מעט נחישות והתמדה. ברגע שעולים על הגל, זה פשוט כלי מעולה. שעוזר לנו לעשות החלטות בחלקה. מה שהכלי הזה בעצם שואב, או אמור לשאוב, זה תמיסת הקרקע. תמיסת הקרקע זה מה שהשורשים רואים. השורשים לא רואים שום דבר כמעט, חוץ מתמיסת הקרקע. מה זה רואים? המשמעות רואים, הם לא יכולים, אין להם קשר. הם לא יכולים לקלוט מינרלים שלא נמצאים בתמיסת הקרקע. אוקיי? והמליחות בתמיסת הקרקע היא זאת שמשפיעה על הצמח.
זאת אומרת, שאנחנו באים למדוד או לדגום ולמדוד את תמיסת הקרקע, אנחנו בעצם מודדים את מה שהצמח רואה, מה שהצמח רואה בקרקע. ולכן המדידה הזאת היא כל כך רלוונטית. כן? ואני יכולה לציין כן, שזה בעצם הכלי היחידי שמראה מה יש בתמיסת הקרקע. וכל כן, הבדיקות האחרות שאנחנו עושים, אם זה בדיקות קרקע, בדיקות עלים, בדיקות סאפ למיניהם, לא מראים לנו בעצם מה הצמח רואה באותו רגע. נכון. וזה בעיניי סופר חשוב. עכשיו קצת נתחיל להבין כאילו איך זה עובד. אז בעצם אנחנו כמעט תמיד אנחנו נתקע משאבים בקרקע בשני עומקים. הדוגמה הזאת זה 30 סנטימטר ו-60 סנטימטר עומק, אבל כמו שכתוב פה למטה, קביעת עומק הצבת המשאבים היא לפי אופי מערכת השורשים. בחלקות של גפן, של מנגו עם מערכת שורשים עמוקה, אז נעשה את זה 30-60. אנחנו עובדים על אבוקדו, מערכת שורשים רדודה, זה 20-40 ואפילו 15-30. אז זה העניין של העומקים. העומק הרדוד יותר ייצג בדרך כלל את אזור הפעילות העיקרי של השורשים, ומראה את המים והדשן שמגיעים לשכבה העליונה. טוב לזיהוי הצטברות קרובה לפני השטח או תגובה מהירה לדישון. העומק העמוק יותר מראה בעצם את המים ואת המלחים שיורדים מתחת לשכבה המאוד מאוד פעילה הזאת, ובעצם יכולים לתת לנו אינדיקציה לגבי הדחה, גם של שנים וגם של מלחים. שאני מזכיר, את הדשנים אנחנו לא רוצים להדיח, אנחנו רוצים שהצמח ייקח אותם, ואת המלחים אנחנו כן, את ה-EC, את המליחות הכללית אנחנו כן רוצים להדיח מתחת לעומק בית השורשים. מה שנראה לכם גם בדוגמאות שניתן, וגם בכלל שנדבר על זה בהמשך, זה את כל מה שאנחנו יכולים ללמוד מההבדלים שאנחנו רואים בין העומקים האלה. וזה תכף, אנחנו נספר על זה תכף. אז איך משתמשים במשאב? עכשיו מיכל, כן, אז תקריא פה אם את ה... אתם, כן, כן. קודם כל הרעיון הוא, אם יש לכם טנסיומטרים, זה מאוד מאוד דומה, זאת אומרת, זה גם כלי מאוד מאוד דומה, רק במקום מד לחץ, יש לנו צינורית בקצה. לא דיברנו על המבנה של המשאב, אז מהמם. המשאב הוא בעצם מין כלי מוט כזה, שבקצה התחתון שלו יש חרס, שרצוי מאוד שיהיה אינרטי, שלא יקלוט אליו חומרים, אלא שכל מה שיש בתמיסה הוא ינוק אותו אליו. ובקצה השני יש צינורית, כמו שאתם רואים, עם ברזון קטן. מה שאנחנו עושים, אנחנו נראה עוד מעט, זה שאנחנו מייצרים ואקום, איזה תת לחץ כזה, וזה מושך את התמיסה לתוך החרס עצמו, ואז לצינורית שהיא נמצאת עד החרס. המיקום הוא מאוד חשוב. המיקום הוא יהיה, כמו שכתוב פה, בתוך בצל ההרטבה. צריך לשים לב שאנחנו מחליטים על מיקום, זה גם נובע מאופי הקרקע. אם יש קרקע כבדה, בדרך כלל הבצל יהיה רחב יותר. כשיש בקרקע קלה, אז הבצל יהיה יותר צר. שלא יהיה, שהוא לא יהיה ממש מתחת לטפטפת, כי אז הוא יכול, גם שם השורשים הם לא יעילים, אלא הם יותר בפריפריה של הטפטפת, כי מתחת לטפטפת זה מקום מאוד רווי, ואז השורשים לא אוהבים להיות שם, כי אין שם חמצן. וגם לא בשוליים, כי בשוליים של הבצל יש לנו הצטברות של מלחים, וגם את זה אנחנו לא רוצים. אז אנחנו בוחרים את המיקום, אנחנו קודחים רצוי באמצעות מקדח. עכשיו כתוב פה מקדח קרקע, ואנחנו השתמשנו באמת בהדגמה במקדח של בדיקות קרקע, אבל אם יש מקדח יותר צר זה עדיף, כמה שיותר לא להפר את מבנה הקרקע ואת זה את המקדח זה. פה. כן, הוא פחות טוב, זה עדיף יותר צר מזה, אלא כן. ממש מוט, אפילו מוט ברזל יהיה טוב. אוקיי. אנחנו קודחים לעומק הרצוי, ואז מטמינים את המשאב.
ואנחנו כדאי, כמו שאתם רואים פה, יש פה אפילו צילום של U כזה. אנחנו הנה, קיבענו מקבע. את הטפטפת, את הצינור הטפטוף שלא יזוז, ואז אנחנו מקבל כל הזמן את הקריאה במיקום הנכון. הנושא של הרטבה זה מאוד תלוי, לא חייבים את זה, אבל כן זה גורם לאיחוד של הקרקע סביב המשאב, ואז אין הצטברות של כיסי אוויר או דברים כאלה שיכולים להפריע לנו בשאיבה. כמו שאתם יודעים, במטעים שלנו מסתובבות הרבה חיות בר, והן אוהבות את כל הדברים האלה, בטח אם יש לזה צינורית מעניינת. אז כדאי להגן, אנחנו שמנו ארגז פלסטיק, אבל אפשר כל הגנה אחרת, לעשות כלוב יהודי זה הכי טוב, מאיזושהי רשת, או אפילו צמיג, כל דבר שיקשה על הגישה של בעלי חיים למשאבים. עכשיו, בנוסף שווה גם למדוד את מי הטפטפת ואת מי לפני הדישון, אז מה מי ההשקיה. אז כדאי, הנה פה יש לנו איזשהו אביזר לקליטת מי טפטפת. מתקן. מתקן מאוד משוכלל. למה את לא קוראת? למה? תתני לו את הכבוד, למתקן. לאיסוף מי טפטפת? כן. ובעצם זה גם נותן לנו בעצם הרבה מידע שנוכל עם זה לדעת איך לנתח את זה הלאה. רגע, בוא נראה רגע את הוידאוים הקצרים. רגע, נצליח. כן, ממש קצרים. פשוט מדגימים את זה. פה זה ממש ההרטבה. אחרי ההצבה, נתפוס לקרב את המים. רגע. כן, ויש לנו פה, זה גם מעניין לראות, סליחה. צריכים שיהיה סביב המשאב מעין תלולית כזאת, כדי שהמים לא יזלו לאורך על הצינור, אלא דרך הקרקע. אוקיי. נכון, באמת שכחתי לציין. כן. טוב של סרטון. טוב שיש סרטון, כן, שנייה רגע, נצא מפה. כן. כן, אוקיי, בוא נמשיך. אז דיברנו, בעצם סיימנו לדבר על ההקמה. בעצם סיימנו, נכון? אמרנו מגינים, שמים מתקן איסוף טפטפת. כן, יש מאוד מתקנים פשוט, דרך אגב יותר... ההתקנה מאוד פשוטה. כן, פשוטה כשיודעים מה לעשות. הכל פשוט שיודעים, מיכל, הכל נהיה מסובך. זה לא כן, להרים זה פשוט. מחשב טלגיל, זה... יש חבר'ה צינור שעושים באדמה. מתקנים יותר מפונפנים לאיסוף טפטפת, הם מוציאים צינורית לתוך מכל, וככה אוספים את הטפטפת, שבאמת לחיה לא תבוא ותהפוך את זה, זה גם אפשרי. אוקיי, בוא נתקדם. אז בעצם עכשיו אנחנו בדריכה. כן, אתה רוצה לראות את הסרטון ואז נדבר? יאללה. בוא נראה את הסרטון. אני סוגרת, ועושה את התהליך הזה כמה פעמים, עד שקשה לי למשוק את הצינור, או עד שנמאסתי. אוקיי? זה תמיד התהליך. הנה, כבר מתחיל יותר קשה. אוקיי. אוקיי, אני שמתי את זה. עכשיו אני משאירה את זה כמובן סגור. עכשיו, ברגע שאני פותחת, אז זה סגור. כן. אוקיי. עכשיו זה נשאר סגור, ואז אני באה יום אחרי ההשקיה והכל, מתחברת עם הצינור, עם המזרק לצינור, פותחת ושואבת את המים. ואז את זה אנחנו מודדים. אוקיי. אז כמו שאתם רואים, אז בעצם הברזון הזה עם היניקה של המזרק יוצר את התת לחץ הזה, שיגרום לקליטה של המי... זה הברזון פה, הברזון האדום הזה. בדיוק.
עכשיו, חשוב שימו לב לזכור, שאתם, אם אתם רוכשים משאבים, לוודא שמספקים לכם גם מזרקים בגודל המתאים, כי הרבה פעמים הם שוכחים להביא, אז חשוב זה מאוד להדגיש, חשוב. ששואבים פותחים את הברז, ברגע שגומרים לשאוב, סוגרים את הברז, מוציאים את המזרק, עושים עוד פעם. כל פעם אתה צריך לסגור ולפתוח את הברזון הזה, כי אחרת הוואקום יברח לנו. בדיוק, אחרת זה ישתחרר. כן, אוקיי. עכשיו, באמת אתם תרגישו בעצמכם שמתישהו מתחיל להיות קשה לשאוב, ואז אתם פשוט סוגרים, ואז מוציאים את המזרק, ואז אתם יודעים שהמשאב הוא טעון. אוקיי, עכשיו, מתי אנחנו, אני לא זוכרת אם זה פה או במקום אחר, אבל מתי אנחנו דורכים? כן. אנחנו באים אחרי השקיה. עכשיו זה עוד פעם, נורא תלוי אם זה קרקעות קלות או קרקעות כבדות. אם זה קרקעות קלות, אז ממש מיד אחרי השקיה צריך לבוא, כי אנחנו יודעים שאין את האחיזת מים בקרקעות החוליות, ולכן צריך לבוא כמה שיותר מהר. בקרקעות כבדות, אז יש לבוא משהו כמו שעה אחרי השקיה, ואז לדרוך, אוקיי? וכמו שאמרתי, אנחנו צריכים להציב את זה ככה, כדי שנקבל את מי תמיסת הקרקע ולא את מי הטפטפת עצמה. זה הרעיון, לכן אנחנו באים אחרי. רגע, חייבת גם השקיה אחרי, לא? אחרי הדריכה, לא? לא. הנה זה צריכים כזה. לבוא לפני ההשקיה הבאה. כי אחרת, זה לא כזה נורא, כי בסופו של דבר, אם המשאב כבר קלט את מירב המים שהוא יכול היה, אז הוא כבר לא יקלוט יותר. זאת אומרת שהדריכה צריכה להיות כמשהו כמו שעה בקרקעות חוליות, וקצת יותר באדמות, אחרי סיום ההשקיה, השקיה הרגילה. בדיוק, כן. אוקיי, זה מאוד חשוב. כן. אוקיי. אוקיי, ואז אנחנו באים, עכשיו עוד פעם, מתי אנחנו מוציאים את מי המשאב? תלוי, אם זה קרקעות קלות, אז די מהר ייקלט המים, התמיסה, ואם זה קרקעות כבדות, זה לוקח לפעמים יום שלם, אז אני פשוט, אצלנו פה בגליל הקרקעות יחסית כבדות, ואנחנו באים פשוט למחרת, ומוציאים את מי המשאב. עכשיו, היניקה היא, יש לך סרטון של זה, או שאנחנו פשוט נגיד, אנחנו מתחברים חזרה לצינורית. רגע, שנייה, יש פה סרטון שזה לא הצליח, בוא נראה אותו, זה גם טוב לראות. זה גם חשוב לראות. מים, למרות שמתחתי שאתמול בלילה, רואים עדיין לא יוצא פה מים. אוקיי, אז פה לא יצא, אבל אתם רואים, אולי הטפטפת פה לא משקה מספיק, או יכול להיות שיש את זה סלע, או... טוב, העמדה הזאת היא לא מספיק טובה, ואם היה קורה לנו מצב כזה, אז אנחנו צריכים לעזור את העמדה. בואו נבדוק את המצב השני. אני משחררת קודם כל את הברזון, ואז אני מתחילה לשאוב. זה גם חשוב להגיד. כן, קודם פעם כל הייתי משחררים את הלחץ? דווקא זה נשמע לי כן, פחות הגיוני. נכון, אבל ראיתי שככה אני נשאב הרבה יותר טוב. באמת? כן, כי אין לו מתח שם. בדיוק. אוקיי, זה נקודה חשובה זה מאוד. פטנט שלמדתי עם הזמן, כן. זה נקודה מאוד חשובה. בכל אופן, כן. בוא נגיד שיש לי תמיסה כמו שצריך, לא כמו פה בסרטון, אני שואבת, וכשאני מוציאה את המזרק, אני סוגרת את הברזון, כדי שלא יברח לי עוד נוזל אחר כך. זאת אומרת, כן, אחרי שאיבה ראשונה אני סוגרת את הברזון, מעבירה רק את זה... בפעם הראשונה את פותחת, משחררת לחץ, ואז את כל פעם סוגרת. נכון, בדיוק. אוקיי, חשוב. עכשיו, כי אנחנו צריכים לראות אם יש לנו כמות מספיקה, ולפעמים, וזה קורה, מתהפך לנו הכוסית, או תמיד כדאי לראות שיש לנו ספר של מי כניסת קרקע. אוקיי, אבל מה שחשוב פה באמת להגיד זה שקורה לפעמים זה לא מצליח, ואז הרבה... יש איזו נטייה לעזוב את זה, או צריך פה טיפה נחישות והתמדה. כן. ברגע שזה נתפס, זה נתפס וזה נהיה כלי. זה פשוט, לפעמים לא הכל תמיד מצליח בהתחלה, אבל ככה צריך להתייחס לזה. ועוד משהו שכתוב פה ולא אמרת, אחרי שמסיימים לשאוב את הנוזל לאנליזה,
שואבים את כל שאר הנוזל, שארית הנוזל מהמשאב, כדי שלא יפריע כן. לנו במדידה הבאה. נכון מאוד. ולסגור את זה הברז נדבר כדי אחר שלא כך, יקרה. שאנחנו כן. בוא נגיד ככה, קודם כל שאבנו, אנחנו עושים את הבדיקות, אתה יכול לחזור רגע שיקופית, נראה שלא פספסנו משהו שרצינו להגיד לפני זה. עוד אחד? זהו, לא, פה. הופ, כן. הופ. אוקיי, כן. אנחנו מודדים, ובסדר. אז אנחנו שואבים, מודדים, ואחר כך באמת אנחנו מרוקנים את כל התמיסה שאם נשארה לנו, וסוגרים את הברזון, כדי שלא ייכנסו לנו חיות, כל מיני זבובונים, או כל מיני חרקים לתוך הצינורית, זה סתם באסה. כן. אוקיי. אוקיי, בוא זה נתקדם. ראינו, אוקיי. מה חשוב לזכור? זה גם דברים חשובים. אוקיי, אז באמת ראיתי שמישהו העיר שהנושא של לשאוב עד שקשה זה מאוד סובייקטיבי, סובייקטיבי. כי אני בטח יותר קשה לי אולי מאיזה גבר חסון, אבל כן, אתה מרגיש כאשר, אתה פשוט, א', זה עניין של ניסיון, וב', כן, ברגע שאתה רואה שזה מתחיל להישאב יותר בקושי, אז אתה יודע שזה מספיק, יש לך מספיק מתח בתוך המשאב, ויש לך ואקום מספיק. כן, אפשר רק להגיד שיש גם משאבות ייעודיות לדבר הזה, שאתה יכול לכתוב את ה... אבל זה, אני לא מכיר אף אחד שמשתמש בזה. לא, באופן אישי. כן. ניסו לעשות, האמת שניסו לעשות משאבים אוטומטיים כאלה. יש, לדעתי. כן, אבל... כן, הדימוטס עשה משהו כזה, אני לא ראיתי שזה כל כך הצליח. כן. זה בעייתי. זאת אומרת, עובדה שאנחנו עדיין... זה באמת קטע, כי כמה זה מסובך זה לעשות חיישן כזה, אבל אני חיישנים אסביר לך האלה... למה, כי אתה צריך להגיע, להסתכרן עם ההשקיה, ולהגיע לאיזושהי רבעה מסוימת, ואז הוא צריך לשאוב, וזה עניין של כל מיני חיישנים. כן. אוקיי, בוא נתקדם. אז בוא נראה מה רשום לנו פה. אז פה זה טעות, אני רשמתי בטעות, כתבתי שהדריכה תהיה לפני השקיה המשקית, ועכשיו הבנתי שזה צריך להיות אחרי. כן. אז זה טעות, אנחנו נתקן את זה במצגת, כי זה חשוב. צריך להגיד על הוואקום, זאת אומרת, צריך לוודא שהגומיות, לפעמים הוואקום לא עובד עם משאבים ישנים, גומיות צריכות להיות תקינות. אבל זה אתה תרגיש, כי אם הוואקום לא עובד, אז לא יהיה לך מספיק מתח בדריכה, בדיוק. נכון, ומה שאמרנו לגבי הנקודת דיגום, לפעמים היא לא טובה מספיק, לא באה עם מים, לא זה, אז צריך להחליף. קצת נחישות והתמדה, ומוצאים את הנקודה המתאימה. נכון. אוקיי, בוא נתקדם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מדברים על יש לנו בקופסת המשוקללת שלפנינו, אנחנו רואים איך הכנסנו את מי המשאב לתוך הכוסית, ואז מה אנחנו מודדים. אז הבדיקה הכי מהירה ופשוטה זה EC. אתם רואים פה דוגמה למכשיר MAD-EC מאוד פשוט ומאוד אמין. מה שחשוב בכל הדברים האלה, שיהיה לנו מכשירים אמינים. המכשיר הזה זה של הנה, והוא מאוד מאוד אמין ושווה לקנות אותו. והוא מודד לנו את ה-EC. מה זה EC? אולי אנחנו צריכים להסביר למי שלא יודע. כן, טוב. EC בעצם זה Electrical Conductivity, שזה מוליכות חשמלית. אנחנו בעצם, הוא מודד רמה של מוליכות חשמלית בתמיסה, והרמה הזאת היא מעידה כמה איונים יש לנו בתמיסה. ככל שיש לנו יותר איונים בתמיסה, תהיה יותר מוליכות. איונים זה לשם העניין מלחים. לשם העניין. כן, ואז זה בעצם, כן, אבל מלחים הופכים ליונים, אם אנחנו רוצים לדייק. מה לעשות. לא, כי מלח כמלח הוא לא, רק בתמיסה. ובעצם זה מעיד לנו על כמה מלחים יש לנו בתמיסה, ואז אנחנו, ככל שזה גבוה יותר, אז אנחנו יודעים שיש לנו המלחה. מה כולם שואלים? מה זה המלחה? מאיזה מספר זה המלחה? אתה רוצה להגיד עידו? תראי, כשאני מחפש את המספר הזה, אני הולך למדריכים גידוליים, כי זה כמובן משתנה מגידול לגידול,
כמובן שגידולים סובטרופיים שיחסית יותר רגישים, אם זה אבוקדו, מנגו, בטח בננה, וגידולים יותר מקומיים כמו פה, למשל כמו פה, גפן או רימון, הם הרבה פחות רגישים. וזה בסוף, וזה מה שיפה בכלי הזה גם כן, זה מאוד מאוד תלוי הקשר, גם הטווחים האלה, אפילו לזן, לצורך העניין, אוקיי? גם הזן משפיע על העמידות למלח. נכון, הקנה. אז הקנה, בדיוק, אז בסוף זה ניסיון, והם מעריכים גידולים, שמכירים את הגידול יותר טוב ממני. אז נכון, אני אומרת שגם, זאת אומרת, אם אתם מגיעים לערכים שהם בסביבות 3, אז אתם כבר בבעיה. לא, 3 זה ממש בעיה. כן. ידעתי שאתה תקפוץ שזה... וב' מאוד חשוב מה המגמה שאנחנו רואים. אנחנו אחרי זה נדבר על העלאת הנתונים. עכשיו, אם אנחנו רואים עלייה ברמות ה-EC, אז אנחנו רואים, אוקיי, יש לנו פה מגמה של עלייה בכמות המלחים, גם אם היא לא נחשבת לבעייתית מאוד, אבל אנחנו מבינים שאנחנו פה באיזושהי מגמה. נכון. ואז נכון, לשטוף... זה בעצם כמעט כמו כל דבר שאנחנו מודדים, רוב המסקנות, או המסקנות היותר מעניינות תמיד מגיעות לא ממדידה אחת, אלא ממגמות שאנחנו רואים לאורך זמן, ומה שיפה פה, אנחנו גם יכולים לנטר את האפקט של הדברים שאנחנו עושים. זאת אומרת, אנחנו מחליטים, סתם דוגמה, על שטיפה, אנחנו יכולים לבדוק אם השטיפה עבדה. כי כמו כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו תמיד בודקים אם זה עבד או לא, כי אנחנו יודעים שדברים לא תמיד עובדים. וזה חשוב לנו לדעת אם הם עבדו או לא, כי זה בעצם מייצר לנו מקום למידה. כי אם לא הצלחנו לשטוף לא יודע מה, 1.5 מהשתייה רגילה, אז פעם הבאה נעשה 1.8 ונבדוק. ואז זה עבד לנו, אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים מה כמות המים בחלקה הספציפית הזאת, שצריך בשביל לשטוף. זה מאוד מאוד חשוב, המשוב הזה בשביל שנלמד, ולא נשאר באותו לבל כל הזמן. נכון, וזה גם, אנחנו נראה אחר כך בדוגמה, זה עוזר לנו בלחשוב איך להשקות נכון. זאת אומרת, האם אנחנו לתת השקיה קטנה עם תדירות גבוהה, או השקיות גדולות בתדירות נמוכה. זה דברים גם שאנחנו עם ה-EC יכולים לקבל איזשהו כיוון לנושא הזה. נכון. ואנחנו גם מנטרים את הטפטפת, בשביל לקבל את ה-background, את הרקע של המליחות. נכון, כי אם אנחנו באים עם EC גבוה במי טפטפת, אל לנו לצפות ל-EC נמוך במי בשטח. זה תמיד טוב למדוד בשטח, אנחנו הרבה פעמים מקבלים נתונים מכל מיני מקומות, ה-EC מאוד משתנה, כמובן תלוי במים, בכל ההקשר, אבל זה תמיד טוב לקבל מדידה ממה שממש יוצא מהטפטפת באמת, ולא מאיזה משהו אחר, זה המדידות הכי טובות. מאוד מאוד כדאי, אין לנו איזה שום עלות, וזה טוב באופן כללי לדעת גם את זה. נכון מאוד. אוקיי, אז זה EC, בואו נעבור למדד הבא. אוקיי, את החנקות, יש מכשיר אוריבה שהוא מאוד מדויק, ואפשר להשתמש בו. הבעיה שהוא דורש, א', הוא יקר יחסית, וב', הוא דורש קיולים די תכופים, ואנחנו בשטח חיים ואנחנו לא במעבדה, ולכן אנחנו מחפשים את הפתרונות הפשוטים ביותר והזולים ביותר. אז מד חנקות עם סטיקים הוא מאוד נוח. זה נכון שהקנה מידה הוא לא מאוד מאוד כאילו מדויק, אתה לא רואה אבל אתה מקבל איזושהי הערכה של מספר. וזה תלוי, צריך לראות שקונים מחברה שהיא מקובלת וטובה, ולא מאיזה משהו שאנחנו לא מכירים, כדי שזה יהיה תוצאה אמינה. עכשיו, אנחנו לא דיברנו על זה, אבל כשאנחנו מסתכלים על המדידות של המי משאב, אז מה שנמצא בעיקרון זה את האניונים. מה זה האניונים? זה האיונים שהם שליליים. לא בגלל ההתנהגות שלהם, אלא בגלל המטען שלהם. כן, כי הקרקע טעונה שלילית, אז הקטיונים, האיונים שטעונים חיובית, יש להם נטייה להיספח, והאניונים יותר להישאר בתמיסה.
נכון, והקטיונים הם יימצאו בדרך כלל בכמויות די מזעריות בתמיסה, ומה שאנחנו נמצא ביותר זה את האניונים. לכן החנקה היא אניון, וקל לבדוק אותה, לעומת האמון שהוא קטיון והוא יימצא רק בכמויות קטנות, וגם קשה למדוד אותו, וגם, למרות שבמעבדה, נגיד אם אתם שולחים, ועשיתי את זה, מי משאב למעבדה בצמח, הוא יגיד לכם כמה אמון יש לכם. אבל לנו בשטח, בשדה, אנחנו בודקים רק חנקה. עכשיו, החנקה היא, אנחנו צריכים לזכור שהיא רק חלק מהכלל החנקן בקרקע. כמו שאמרתי, יש לנו המון. עידו טוען בתוקף שגם יש תרכובות אורגניות שנקלטות, אבל אנחנו... חומצות אמינו. כן, אבל אנחנו לא נתווכח על זה. נתווכח אחר כך. אוקיי. והאסכולה שלי קולטים רק המון וחנקה. ומה שעוד חשבו, אם אתם רואים, יש לנו שתי סקלות של צבע, אחת היא מיועדת לחנקה ואחת לחנקית או ניטרית, שזה, אם החנקה היא NO3, אז החנקית היא NO2. עכשיו, אני לא אסבך אתכם בתהליך, אבל בעיקרון, כשיש לנו חנקית, NO2, זה חומר שהוא רעיל לצמחים, ומרגישים ממש לא טוב שיש אותו בסביבה, גם בכמויות קטנות. זאת אומרת, גם אם אנחנו רואים, אם אתם רואים פה את הסטיק, אז אתם יכולים לראות שיש צבע בהיר גם לחנקית, ולמרות שהוא יחסית נמוך, אז עדיין אנחנו יודעים שיש לנו איזושהי בעיה. עכשיו, ההיווצרות של החנקית היא קורית כאשר יש לנו תנאים של חוסר אוורור, כי בעצם חנקה, כמו שאמרתי, היא NO3. זאת אומרת, יש לה 3 חמצנים. כאשר יש חוסר אוורור, אז היא לא מצליחה לקבל 3, היא מסתדרת רק עם 2. ואז אנחנו מקבלים את החנקית. עכשיו, מה זה אומר חוסר אוורור? זה אומר שיש לנו א', היווצרות של החנקית, וגם תנאים שהם לא טובים לשורשים. אנחנו יודעים שהשורשים צריכים גם חמצן, כל הפעילות שלהם, כל הזה, ואז בעצם יש לנו איזשהו כלי לדעת כאשר יש לנו חוסר אוורור בקרקע. זה בעיקר מתייחס לבעיות בניקוז, בקרקעות שהן לא מתנקזות טוב, קרקעות מאוד כבדות, קרקעות עם SAR'ים מאוד גבוהים, קרקעות נטרניות שלא חסר לנו בארץ, ושם יש את הבעיות האלה. נכון. אוקיי, ואנחנו בודקים גם את החנקה והחנקית גם בטפטפת, שזה גם מאוד חשוב, ואנחנו יכולים להשוות. טוב, בואו נלך לסלייד הבא, שזה מוסבר פה, הנה, כן. אוקיי. אז הנושא פה של הדישון יתר, זה אומר שאם אנחנו מוצאים כמות גבוהה של חנקה בתמיסה, אנחנו יודעים שהשקענו יותר מדי. עכשיו, מה זה כמות גבוהה? דישנו יותר מדי. דישנו יותר מדי. מה זה כמות גבוהה? אני אומרת, כל דבר שהוא מעל 40 ppm חנקן הוא גבוה, ולכן, אבל זה עוד דבר, כמו שדיברנו עם ה-IC, זה עניין של מה אנחנו ראינו בקריאות הקודמות, ומה המגמה. זאת אומרת, אם אנחנו רואים פתאום קפיצה ברמות החנקה, אנחנו יודעים שדישנו יותר מדי. אם אנחנו רואים דעיכה ברמות החנקה, אז אולי צריך להגביר. וגם ההשוואה לטפטפת היא מאוד משמעותית פה. כי אם אני רואה שבקרקע החנקה מצטברת, והערכים שלה באופן עקבי יותר גבוהים מהערכים בטפטפת, אז זו אינדיקציה מאוד חזקה בשבילי. אני מעמיס הרבה חנקן, והצמח נאנק לקחת, הוא לא מצליח לקחת את כל הדבר הזה, ולמרות שהחנקה היא כל כך שטיפה, זה בעצם אחד המינרלים הכי שטיפים, היא עדיין מצטברת בתמיסת הקרקע. אז זו אינדיקציה מאוד מאוד חזקה להפחית דישון חנקנית בעיניי. יחד עם כל שאר הכלים, כן. צריך להבין שכל חומר הזנה הוא טוב בכמות הנכונה. אם יש חומר הזנה, ולא חשוב איזה, אם הוא בכמות גבוהה מדי, הוא הופך להיות רעיל. הוא הופך לעשות נזק. ולכן אנחנו צריכים לראות שיש לנו את הכמות הטובה, לא יותר מדי מכל דבר. בהחלט, בהחלט, ממש מסכים, אז טוב, זה כבר עשינו.
אז יש פה את המדדים נוספים, אתם רואים, זה pH, למרות שהיכולת שלנו להשפיע על pH של הקרקע היא לא גדולה. יש שם בופר מאוד חזק, ואפשר למדוד אניונים נוספים, זרחן, כלור וגופרית, בדרך כלל לא נמדד. תקני אותי אם אני טועה? צודק, 100%. כן. אבל זה אפשרי. את הכלור אנחנו יכולים לגזור מרמות ה-IC. נכון. זאת אומרת, ככל שה-IC, יש איזושהי נוסחה, שאם אתה יודע מה ה-IC שלך, תדע גם מה רמות הכלור שלך, ולכן פחות כדאי להתאמץ ולמדוד את הכלור עצמו. האמת היא שאתה חושב על זה, למדוד זרחן שם, זה גם סופר מעניין. כן, זה אפשרי. יש אוריבה טובה לזרחן. אז זהו, אז יש אפילו אוריבה לזה. כן. בגלל שזרחן... גם לאשלגן אגב. כן, האשלגן כן, אבל האשלגן זה קטיון, אנחנו לא נמצא אותו. נכון, אבל אני אומרת. אבל זרחן יש לו גם בעיה של... אנחנו מתעסקים כל הזמן עם זמינות של זרחן, אני מתעסק המון עם זמינות של זרחן, עכשיו זה בדיוק זה. זה מה שזמין. אני יכול לעשות אולסן, כמו שעושים, לקבל מדד 60 ppm, יותר מהאשלגן, 60 ppm, ואז אני רוצה לראות מה אני אראה במשאב, אני אראה פרומיל מזה. כלום מזה. סביר להניח, כן, נכון. זה מאוד מעניין בהקשר הזה גם. אוקיי. לרכישה הבאה, עידו. כן, לא, זה לגמרי. טוב, זה היה שלך. טוב, אז זה, קודם כל שאנחנו מקבלים את כל התוצאות, אוקיי, הרצינו את מהמשאב, קיבלנו תוצאות, בדקנו איסיד, בדקנו חנקה, ואנחנו, כדאי לרשום אותם באיזשהו מקום, כי אמרנו, אנחנו רוצים לראות מגמות, אנחנו רוצים לראות תהליכים מסוימים, ואנחנו רוצים לתעד, שנדע גם לפעם הבאה. רק אני אגיד, מיכל, שאני אתאר פה את הסלייד הזה שאנשים יבינו. מדובר פה בתוצאות של בדיקות משאב שראיתם בווידאוים שעשינו. יש פה תוצאות משני דיגומים, אחד ב-21/5 ואחד ב-26/5, ובדיקת מי טפטפת, איפה היא? לא פה. היא לא פה. לא עשינו מי טפטפת, עשינו מי השקיה, אם אתה רואה עליונה. מי השקיה. אוקיי. כן, כי במילא לא הכנסנו שם דשן, אז לכן... אוקיי, נכון, עשינו מי השקיה, הנה יש פה את הבדיקה של המי השקיה, ואת שתי הבדיקות, 30 סנטים, 60 סנטים. כן, תמשיך. כן. אז קודם כל, אם אנחנו דיברת על... אז קודם כל, כמו שאמרתי, כדאי לעשות איזשהו טבלת אקסל, כי מהאקסל אפשר גם לגזור כל מיני נתונים ממוצעים, לעשות גרפים, לתת את זה ל-Chat GPT שיעשה עם זה משהו שווה. לעשות את זה, אבל גם אפשר על איזשהו דף ועט, וכל אחד בשיטה שלו. מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים איזושהי טבלה שאומרת מהי החלקה, ומה התאריך כמובן, והמדדים שנמדדו והתוצאות. אז כמו שאמרת, אז יש לנו פה שתי דגימות, אחת ב-21/5 ושבוע אחרי זה ב-26. בפעם הראשונה, רק בשביל שיהיה לנו איזושהי התחלה, אז בדקנו גם את ה-pH, ואתם רואים שבאמת אין לזה שום משמעות, ה-pH של מי השקיה הוא 7.5 של הקרקע, גם אם תעשו בדיקות קרקע זה יהיה התוצאה, וגם, זאת אומרת, אין לנו מה לעשות. אני חייבת לציין שבאזור בית השורשים עצמו, בריזוספירה, מה שנקרא, כן יכול להיות שוני בתוצאות של ה-pH, אבל קשה מאוד לדגום את זה. אבל קשה לנו בדיוק, כי זה ממש במילימטרים ספורים. זה ממש 0.5 מילימטר ליד השורש. נכון. אוקיי, עכשיו, אז בואו נסתכל מה מדדנו. קודם כל אתם רואים שיש לנו זה מנגו, אז הלכנו על 30 ו-60 בעומקים, ובואו נסתכל, אז יש לנו ב-EC, ב-30 סנטימטר, בקריאה הראשונה 1.56, וב-60 1.19. וגם שבוע אחרי זה 1.35 ו-1.22. אז מה שאנחנו יכולים לראות, קודם כל שיותר מלוח בחלק היותר עליון של הקרקע, מאשר החלק התחתון, העמוק יותר. ואם אנחנו מסתכלים על החנקות, אז אנחנו יכולים לראות, פה אם זה די שווה, 40 ו-30, אבל תראו בבדיקה השנייה שיש לנו 140. זאת אומרת, מה שיכולתי להסיק מזה, זה שאין לנו מספיק שטיפה
של המים, אין לנו מספיק מים שמגיעים לעומק. והם לא שוטפים איתם לא את המלחים, ושחלק מהמלחים זה גם החנקות. כן. אם אני מסתכלת על זה כאילו, וחושבת מה הייתי עושה, אז אני התייעצתי שאלתי את המשקה, מה שהוא עושה, הוא משקה כל יום. אז מה שהצעתי לו זה לעבור להשקעה של כל יומיים 3, עם אותה כמות מים, כאילו בפעם אחת. זאת אומרת, אם הוא השקע 3 קוב לדונם ליום, לעשות כל יומיים 6 קוב. ואז אנחנו נקבל איזושהי הדחה של המלחים ושל החנקות המיותרות למטה. ובעצם מה שאנחנו יכולים לראות פה, שאנחנו יכולים להחליט איך להשקות על ידי בדיקת מי משב. כן. זה בעצם, זה מראה לנו אם אנחנו מצליחים לדחוק את המלחים נכון. מבית השורשים, שזה זה אולי הדבר, זאת אומרת, זה אחד השיקולים הכי משמעותיים שבאים לעשות החלטות על השקיה. עכשיו, כמו שאמרנו, אם הייתי מסתכלת רק על 1.5, הייתי אומרת אולי לא נורא, וכשאני מסתכלת את זה בהשוואה לעומק ה-60, אני אומרת, רגע, 1.19 יותר טוב. כן. זאת אומרת, אני מעדיפה שבאזור השורשים יהיה הרדוד יותר, יהיה לי את הפחות EC. חשוב להגיד את ההקשר גם, ההקשר הוא שבזמן שנלקחה הדגימה הזאת, לא קיבל דשן עדיין. נכון, אבל יש זה גם- משקה במי קולחין, אז לכן אוקיי. אנחנו יכולים לראות גם שפתאום כן יש לנו חנקות. נכון, אז בגלל זה הרמה של החנקן במי השקיה היא נמוכה, יהיה בעצם 0. ועוד יותר מעניין זה שכן, כשמתחילים דשן, שכבר התחלנו, אז אנחנו מדשנים עם דשן עם מעכב ניטריפיקציה, עם מעכב. אז גם ככה אנחנו לא אמורים לראות חנקה בכלל במי השקיה, למרות, וגם לא במשאב. אמורים. למרות שכן, יש תמיד קצת ניטריפיקציה, ויש גם חנקן שמגיע מהמים, מהקולחים. בגלל זה חשוב, בגלל זה כתוב פה למטה מה ההקשר. זה כמו כל דבר שאנחנו עושים. נכון. כל הניתוח של כל התוצאות האלה חייב להיות מאוד מאוד צמוד להקשר של החלקה הספציפית, שכמו שאנחנו יודעים, הוא מאוד מאוד משתנה מחלקה לחלקה, ובלי זה פשוט לא, התוצאות האלה אין להן משמעות. נכון. אוקיי. עוד משהו פה, מיכל? לא, נראה לי שזהו. אוקיי. כן. כן. נו. אנחנו יכולים לראות שכן, יש לנו פה איזושהי תופעה של חוסר אוורור. אתם רואים שיש לנו פה חנקיות בעומק נכון. העמוק, נכון. ואתם זה לא רואים שזה מפתיע, מצטבר. לא מפתיע אותנו בשטחים האלה. השטחים האלה הם נכון, שטחים עם בעיות נכון, ניקוז. אבל זה עוד סיבה שרציתי שלא תהיה השקיה יומית, אלא תהיה השקיה של כל יומיים 3. ומה שיפה, עוד לי פעם, יבש. כמו שכבר אמרתי כמה פעמים, זה שנגיד עושים החלטה, ומשנים את ההשקיה כמו שתיאר, ואז, זה פשוט נורא מעניין, כי אתה אחרי שבוע עושה בדיקה, ואתה רואה מה קורה. ולא תמיד קורה מה שאתה חושב, אבל אתה לומד, כי ברגע שאתה מודד, אתה לומד. ואז אתה אומר, לא ככה, בקיצור, זה יוצר תהליך, זה יוצר עקומת למידה מאוד מאוד מהירה. נכון. כל מה שקשור לדישון והשקיה. זה היתרון הגדול של משאבים, שזה מאוד מאוד מהיר ומאוד מיידי. וזול. התוצאות הן מאוד מיידיות. ואין עלות. כן, אבל באמת מה שחשוב זה שאתה עושה את הבדיקה, אתה נכון. אחראי לעצמך, אתה לא שולח את זה לאיזושהי נכון. מעבדה בהולנד או בצמח או בזה, אלא אתה בודק ואתה המעבדה. כלי של עצמה. החקלאי, בדיוק. כן. נכון, יש לי חקלאים חקלאים טובים שלי, שאומרים לי, אני לא זז בלי הכלי הזה, זאת אומרת, זה ממש, כאילו, משתמשים בזה, ויש המון חקלאים שלא יודעים שזה קיים. אז זה באמת המטרה של הוובינר הזה. אין ספק. טוב, בוא נסכם, אנחנו כבר, היה אמור להיות וובינר קצר, כמו תמיד, אבל לא. אז כמו שאמרנו, משתמשים, זה כלי יומיומי, מידע חיוני, מידע שעושים איתו החלטות. אני תמיד אומר, אני לא רוצה מידע שלא עוזר לי לעשות החלטות. אם המידע לא עוזר לי לעשות החלטות, אני לא רוצה אותו, זה עושה לי בלגן בראש. אני רק רוצה מידע שאני יכול להשתמש בו בשביל לעשות החלטות בשדה. עלות מאוד נמוכה, מצריך נחישות והתמדה, כמו שאמרנו, אבל עכשיו, משתלם. אני רוצה לציין, אמרת נחישות והתמדה, אנשים לא מבינים.
מה שקורה הרבה פעמים זה אחרי שמתקינים את המשאבים עושים פעם, פעמיים, ואז אומרים, אני עכשיו צריך ללכת לשאוב, עכשיו אני צריך לטעון את זה, ואחרי זה אני צריך לשאוב, פעמיים להגיע לאותו שטח, ואין לי זמן, ויש קטיף, ויש פה ויש שם, וזה כן, לכן זה נחישות והתמדה, כי בסופו של דבר אתה צריך להיות פעמיים בעמדה בשביל לקבל את התוצאות האלה. נכון. וזה לפעמים אתה אומר, וואלה, לא בא לי לנסוע עכשיו אחרי זה, אבל אין ברירה. גם, לי יש חבר'ה לי יש חקלאי אחד שאמר לי שהוא ממש מודד בשיא העונה, הוא הולך למשאבים כל יום, ואז השאיבה זה בעצם דריכה כבר. נכון, וכשהוא זה שואב, גם הוא דורך. אפשרי. נכון, כן. זה נכון. שלא אם נדבר אתה על ממש- החבר'ה בדרום, באזור, נגיד, חבר'ה בערבה, שלא זזים בלי הכלי הזה. לא זזים בלי המכשיר הזה. נכון. כי שם המלאכות זה בלי סוף. ויש לנו הרבה אזורים, אני עובד למשל הרבה באזור הכנרת, הנה היום חזרתי משם, ויש לנו הרבה בעיות המלאכה. המון, אנחנו רואים את זה על הצמחים כל הזמן. גם שרי, המדריך הגידולי שלכם, לי הוא מספר על זה כל הזמן. זה הבעיה, אחת הבעיות הכי נכון. קשות, בטח בסובטרופים, שאנחנו נכון. מתמודדים איתם, ואחד הדברים שהכי מפחית לנו יבול ורווחיות. וצריך לזכור את זה כששוקלים אם להשתמש בכלי הזה או לא, מדובר פה בהרבה כסף. הנושא של המלאכה הוא בדרך כלל מייצר פרי יותר קטן, ופחות פרי ופרי יותר קטן, כן. ולכן זה ממש נמדד בכסף. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו, סיימנו, בוא נראה אם יש לנו... ראיתי מלא שאלות, אז אולי כן, נעלה בוא נראה מה יש. רגע, איפה זה הצ'אט פה? צ'אט, הנה. שאון דיבר על העוצמה של השאיבה, ענינו על זה. כולם הייתה בעיה עם ההגדרה של לדרוך. תנסו ותראו. כן. האמת היא שזה באמת מרגישים את זה ביד. בסוף אתה מרגיש ביד כמה אתה צריך, כמה אתה מושך, ומתי אתה עוצר. אפשר לעשות את זה עם שעון, ואז שומרים על אחידות לאורך כל הזמן. עם שעון. חשוב. כן, יש שעון שמרכיבים אותו גם בטנסיומטרים, והוא מראה את המתח או את הוואקום שנוצר, וצריך להקפיד וכל פעם לדרוך באותה רמה, כדי שתהיה אחידות. נכון, נכון, זה נכון מה שאתה אומר מאוד, וזה... מישהו רשם את זה, כתב את זה, ואני רק מחזק אותו. צריך, הדריכה צריכה להיות אחידה בכל פעם שאתה מגיע לזה, כמה שאפשר כמובן, אבל עם שעון אפשר להגיע לרמת דיוק גבוהה. בכלל, נחישות והתמדה זה מאוד מאוד חשוב, כי כל מי שמבקר היום, לא היום, כבר לאורך שנים, במחסני השקיה של גידולי שדה, בעיקר גידולי שדה בקיבוצים, הוא רואה בפינה האפלה איזה 10 דליים, מלאים טנסיומטרים, ודלי אחד מלא משאבים. למה? ככה. זה נכון מאוד, זה נכון מאוד. זה חבל. בכלל, יש לי הרבה מאוד הערות על מה שנאמר פה, אני רק אעשה תשומת לבכם של המאזינים, קודם כל שלום למיצ'י ולאלי ורד, שכבר שנים לא ראיתי ולא שמעתי. ג'ון, זה ג'ון, אני מזהה את הקול שלך. אבל זה בנפרד. כן. יש שני ניירות, שני פרסומים מאוד חשובים, שכל מי שמפעיל, רוצה להפעיל משאבים, צריך לקרוא אותם. אחד זה ישן, משנות ה-80 של אריה נדלר, של תפעול, מאמר מקיף ומסביר, מ-85, משהו כזה נדמה לי, ועוד נייר שיצא לפני כמה שנים, של שהם, של שירות שדה, של מולי זקט ושל מאיה שנית, שמדברים על משאבים, נותנים הסברים ממצים, וכל מי שמתמיד והוא נחוש, כדאי שהוא גם יהיה לו ידע והבנה, ויחד זה יתחבר ונגיע למקומות טובים. תודה. תודה לך. אוקיי, תודה ג'ון, אנחנו נמצא את הפרסומים האלה ונשלח אותם יחד עם ההקלטה לכל מי שנרשם. אני לא יודע כמה ג'ון, אתה יודע כמה חקלאים קוראים פרסומים מדעיים, אבל נשלח אותם בכל זאת. מי שלא קורא, שלא יקנה משאב, חבל. אוקיי,
בסדר גמור, תודה. יש פה שאלות, אומרים לנו שמישהו כתב שלאוריבה אין מד לזרחן, מעניין. אני מכירה שיש, אבל אולי זה לא התייחסות, ריבה, יש אולי פה זה שאלה, אחר. התייחסות למצע מנותק. אני יכול להגיד על זה כמה מילים. כן. בתור מגדלת של מצעים מנותקים, קודם כל משאב זה כלי פנטסטי גם במצעים מנותקים. זה האמת שהרבה יותר קל לשאוב ממצע מנותק, כי אין לנו זה לא קרקע ויותר, הרבה יותר קל לשאוב משם. יש משאבים, הם צריכים להיות יותר קטנים ועדינים. אנחנו נטמין אותו בערך, אם אנחנו לאמצע המצע, אוקיי? לא מלא... מה, עומק כאילו? כן, לא, לאמצע עומק המצע. אוקיי. וזה אפשר לשאוב מהם. אני מצאתי שבדיקת מי טפטפת ומי נקז נותן לי תשובה מאוד טובה, ואני כמעט ולא משתמשת בזה. לא בכל מצע אפשר למדוד נקז, לא כל מצעים, יש הרבה מצעים על הרצפה שאף אחד לא מודק שם נקז. שירימו, אני אראה לך איך עושים את זה. אבל כן, אפשר, זה בהחלט כלי גם יעיל אני יודע, אני שאלתי חקלאי שלי לגבי חול, לגבי ממש חול, נגיד החבר'ה של התותים, נגיד, בקדימה, שזה ממש חול. אז גם בחול... כן, זה כמו מצע מנותק חול, בהחלט. בדיוק, אז זה גם בהחלט כלי בשביל זה. כן. אוקיי, שמואל כתב, ירושלמי, האם שיטת הניטור שהצגת תורם באופן משמעותי להגברת הפרודקטיביות גם של הקרקע וגם של הגידולים? התשובה היא כן. פשוטה. גל כותב, דריכה עם השאיבה ולא אחרי השקיעה יוצרת מצב בו המשאב ייקח את מי השקיעה ולא את מיסת הקרקע. כן, זה אמרנו. נכון, הגיוני מאוד, ומולי נתנה פה, אולי מולי זקס כתב... זה קישור, כן, זה קישור זה טוב. לפרסומים, זה גם טוב, אנחנו גם נדביק את זה. אוקיי, אז אם אין יותר שאלות... עידו, כן. אפשר להעיר כמה דברים? בוודאי. ישי, מקבוצת חיפה, הוצאה מאוד יפה. קודם כל, תודה ישי, מה נשמע? מצוין. תודה שאתם מעלים את הנושא הזה, כי זה נושא מאוד חשוב, ויפה שמעלים עד כמה זה יכול לתרום. כמה נקודות, קודם כל לגבי המדים, יש גם אשלגן של אוריבות, גם אשלגן, שזה היסוד שבעצם בהרבה מקרים מדשנים אותו הכי הרבה, כלומר החיסכון יכול להיות הכי גדול. יש גם של סידן ויש גם של נטרן. עכשיו לגבי, ושלושתם זה בעצם... אבל ישי, דיברנו על זה שהם קטיונים, ולכן זה לא מדד מאוד יעיל לדעת בעצם מה המצב בקרקע. תסתכלו, בתמיסה האניונים חייבים להיות שווים לקטיונים. כי אם לא, היה שם מתח חשמלי. חייב להיות מאוזן. עכשיו, אשלגן וסידן, למרבה ההפתעה, עובד מצוין, רואים אותם בתוך המשאב, לא פחות מחנקה, ואז אפשר לכוון את הדישון גם לפי חנקן וגם לפי אשלגן, בצורה הרבה יותר טובה. מעניין מה שאתה אומר. לגבי המליחות, הנטרן נותן מליחות. נכון, אין אוריבה לכלור, וכלור הוא קצת יותר מסובך לבדוק בטח שבשטח, אבל נטרן נורא קל, ורואים אותו. והוא עובד ביחס מאוד קרוב ל-EC, הרבה פעמים אחד תלוי בשני. לכן אמרתי שבדיקת EC מספיקה בנושא הזה. אבל EC נותן לך כלל המלחים. ברגע שאתה לוקח את ה-EC ומפרק אותם לחנקה, שזה האניון היחידי שאנחנו יכולים לבדוק במהירות, וחנקה, אשלגן נותן לנו גם דשן, אבל גם מליחות, סידן זה תלוי בקרקע, במים, ואם צריך אז גם בדשן, ונטרן בעצם הוא רק המליחות. אז יש פה תמונה הרבה יותר גדולה ממה ה-EC מורכב. אוקיי? אפשר כן להשוות את הנטרן לכלוריד, ואז זה באמת נותן מדד מליחות. דבר נוסף, זה אם יש חנקה, אנחנו לא נרצה לשטוף אותה. חנקה זה אוכל. להגיד שרוצים לשטוף חנקה זה כמו לקחת אוכל ולזרוק לפח. אני רוצה שיהיה חנקה במשאב העליון, וכמה שפחות חנקה במשאב התחתון. אם אני מוצא בתחתון, זה אומר שאני שוטף את הדשן שלי לעומק הקרקע, מחוץ לבית השורשים.
לכן עדיף לשים את הדשן בסוף ההשקיה, כלומר לדחוק כמה שיותר מלחים, והדשן ייכנס בסוף ההשקיה. עכשיו, סדר גודל של אם עובדים עם המשאבים, למי שפחות מכיר את התחום, אנחנו יכולים לדבר על סדר גודל של 50% חיסכון בדשן, שזה מדהים. אוקיי? כלומר, יש פה המון, כמו שעידו אמר בתחילת ההרצאה, יש פה המון כסף יושב בעניין הזה, ואם עובדים עם זה נכון, זה חוסך כמות מאוד גדולה של כסף, ובהחלט זה משפר את היבול. בהחלט הגענו לאחרית הימים, שאנחנו שומעים את זה ממישהו שעובד בחברת שנים. הללויה! תודה ישי על ההערות, תודה רבה. שווה להתנסות עם זה, ועוד פעם, זה בעיקר ספק. אנשים סקרניים, שזה כל הכיף, אתה נהיה תחנת מחקר בשביל עצמך, נכון. וזה צריך להיות מיינדד לזה. טוב, אנחנו נסכם את השעה. תודה רבה לכולם, באמת היה וובינר מעניין מאוד, תודה רבה למיכל, וואי, תודה רבה. תודה על כל לכם, העזרה. שיהיה אני לך לילה מאוד טוב. מאוד מבסוט, כי אני סוף סוף מבין את הדברים יותר טוב, וזה חשוב. אז נתראה בוובינר הבא, להתראות לכולם. להתראות, ביי. ביי. תודה רבה. מה את אומרת על התמונת AI הזאת שיניב עשה? מדהימה, מה זה יפה עם נכון זה לא השכבות. רע? כן. נכון, הוא עבד על זה. ממש, כן, התפעלתי ממנה מאוד. היה חשוב לו. אבל זה באמת מדמה את הדבר. כן, רק צריך לעשות אותי צעירה ב-20 שנה ב-AI. זה כבר לא יקרה, מיכל. צר לי. זה הוובינר 21 שלנו. וואלה. כן. מדהים. מדהים. כן. כן, ממש. אבל הכל בזכות ג'ון קמפ. כן. או בכלל, כל החבר'ה האלה שעושים וובינרים באינטרנט, את יודעת, אני לא הייתי חושב על זה בעצמי. מהמם. למה שאני אעשה דבר כזה? אבל זה חלק מכל ההשראה הזאת של החקלאות המחדשת, זה לחלק מידע, זה ממש חזק. תגידי, את יכולה... חשבת לנסוע לגראונדסוול? לאן? גראונדסוול, לכנס של החקלאות המחדשת באנגליה. לא חשבתי על זה. וואו, מה זה תהני, מיכל, וואו. טוב, נדבר איתך על זה אחרי זה. כדאי לך, גם לא יקר, 4,000 שקל, כל הסיפור. וואלה. כן, כי זה כנס, זה לא כנס במלון, זה כנס בחווה. יושבים באוהלים. כן. בטוח אני נהנה. הם קוראים לזה פסטיבל. וזה באמת... כמה פעמים היית בזה? הייתי פעם אחת לצערי, אני כל פעם, שנה שעברה, היה לי כרטיס, אבל היה איזה משהו, היה איזה מלחמה, אחת מהן,